תשמעו קטע הזוי, יש כאלה, גם בימין וגם בשמאל, שמאשימים אותנו בדיוק באותו דבר, בדיוק באותה קונספירציה. שהמטרה שלנו, בקריאה לצאת מהתקיעות של גוש מול גוש, היא לגנוב קולות מהצד שלהם, ולבזבז אותם כדי לצאת לצד השני את הבחירות. וכל אחד מהם משוכנע שאנחנו פוגעים דווקא בצד שלו. איך זה יכול להיות? איך כל צד מנתח את המצב כאילו החלוקה הזאת לשני מחנות, ביביסטים מול קפלניסטים, משרתת דווקא אותו. אז שמתי לב למשהו מעניין. כשאנשים מסבירים לנו למה המחנה שלהם שונה מהותית מהמחנה האחר, וכל השוואה ביניהם היא פשע, איזה הבדלים הם מציינים? ההבדל הראשון לא מפתיע. אנחנו הטובים, הם הרעים. ברור. אבל יש עוד הבדל באופן שבו הם מתארים את המחנות. גם מימין וגם משמאל מספרים את אותו סיפור. הם מופעלים מלמעלה למטה. אנחנו פועלים מלמטה למעלה. הם זה בעצם הממשלה ובג"ץ ופורום קהלת וקרן וקסנר וקטר וביידן. אנחנו זה העם. אז הם, כוחות האופל, ימשיכו בכל מקרה לנסות לגנוב לנו את המדינה. עם אחדות, בלי אחדות, זה לא משנה. הצד שלנו לעומת זאת, צריך רוח לחימה כדי לא לתת להם. ולכן צריך כיתוב. וזו הסיבה שיש אנשים בשני הצדדים שבטוחים שהכיתוב משרת דווקא אותם. ומי שנאבק בכיתוב הוא מסוכן. אבל האמת היא שהכיתוב לא משרת אף אחד. אם כולנו מצביעים הצבעה אוטומטית והקול שלנו מכור מראש, אנחנו לא יכולים לתמרץ את המערכת הפוליטית לעשות את הדברים הנכונים. לגבש פתרונות אמיתיים, להיות ענייניים, לשמור על טוהר מידות, לשמור על הדמוקרטיה, לא להיכנע לקיצוניים, להפסיק להקריב את טובת המדינה בשביל אינטרסים פוליטיים, לקדם את הנושאים החשובים שבכלל לא במחלוקת. ולכן, להילחם בכיתוב זה להפסיק לפרק ולהתחיל לתקן. אני חגי מהרבעון הרביעי.